שנייה אחת, פשוט הפייסבוק מתאפס. שלום, רב אריאל. בדיוק אנחנו עכשיו מתחילים. רב אריאל, גם אני סוגר לכם את המיקרופון. כשתרצו לדבר, מי שרוצה לדבר, תדליק את המיקרופון ותחבו אותו כדי שלא יהיה הפרעות. כן, ליאו, אתה... בסדר. רגע. כן, הדלקתי אותך. ליאו? לא, רציתי רק להגיד שאם אתה מחבא, מי שרוצה לשאול ירים אצבע. מצוין, בסדר גמור, כן, יופי. עכשיו, פייסבוק משום מה עושה לי בעיות. בואי ננסה את זה שוב. אתם גם יכולים באופן עצמאי ללחוץ על המסך, ובצד שמאל למטה יש את המיוט, שזה הכפתור דיבור. אפשר לפתוח באופן אישי, להדליק, לשאול שאלה ומיד לכבות. עושה את זה עכשיו. איפה רב שמואל? טוב. ננזן. ברשותכם בואו נתחיל. מה היתרון של ה... זום, אנחנו נוכל לשתף את הטקסט. אבל חסר לנו פה עוגות של גברת בלינסקי. כן, זה נכון, זה נכון. אבל אנחנו נודה על עוגות הווירטואליות בינתיים, כשאחרי קורונה נחזור לענייננו. בסדר גמור. טוב, אז... כמו ש אליהו עודכן אותי, אנחנו ממשיכים עכשיו בפרק ט"ו ומסעיף ז'. זאת אומרת, התוכנית שלנו להיום זה לסיים את הז' וח', זה סעיפים מאוד מאוד יפים. טוב, הפייסבוק לא הצליח, אולי אם לא... אז ננסה לפחות יוטיוב. הבאנו עוד פעם את המקום? לא, לא יודע מה הוא רוצה, בואו ננסה... איזה פרק? פרק תתווהב, סעיף זין. לא, זה גם לא, נסיים אחרון. נתחיל ברשותכם. כל הבא ברוך הבא, ואנחנו בואו נשתף את הטקסט. קביעות העמידה שאדם מכיר את עוונותיו, הבהירות של אור התשובה זורחת על נשמתו. אף על פי שלכאורה עדיין לא זכה לקביעות התשובה בלבבו וברצונו, מכל מקום, הרי אורה חופפת ומרחפת עליו, וכבר היא פועלת לברוא אותו בריאה חדשה. ואפילו אותם הדברים המעכבים את התשובה כפי אותה המידה שאדם מכיר אותם, ואינו מעלים את עיניו ממציאותם, נעשה העיכוב שלהם פחות מכוחו, ועשיותו מתקטנת, ומתוך כך, אור התשובה מתחיל להיות זורח עליו, וקדושת השמחה העליונה כבר מתלבשת בעצמיות נשמתו, ושערים סגורים הולכים ונפתחים לפניו, וסוף כל סוף, יבוא למידה עליונה כזו, שכל האדורים יתיישרו, כל גיא ינסה וכל הר וגבעה ישפלו, ישפלו, והיה עקוב למישור ורכסים לבקעה. אוקיי.
שידור בפייסבוק היום. לא אצלי, אבל לא נורא. על מה הרב מדבר פה? הרב מדבר על בן אדם שעוד לא עשה תשובה, מפורשת. לא רק שהוא לא עשה תשובה, הוא בעצם, הוא מדמה, הוא דומה למישהו שעומד לפני שערים של התשובה, רוצה להיכנס פנימה, ושערים סגורים. ושערים סגורים. בוא נחזור קצת בחזרה לסייף שלנו, ונראה שוב על מה מדובר. עכשיו, אלה מה היא? הבן אדם הוא כן מכיר את ההבנות שלו. זאת אומרת, לעומת האדם שחושב שהכל בסדר איתו, הבן אדם שאנחנו מדברים עליו, הוא מכיר הכרה ברורה ובהירה את ההבנותיו, הוא יודע שהוא לא בסדר. מפה ועד לתקן, דרך ירוקה. עוד לא עשה אותה, והוא גם מסופק, וגם אנחנו ביחד אותו מסופקים, אם זה בכוחו לעשות את הדרך הזאת. תכף נראה. זה התמונה הכללית, וזה חשוב. בן אדם לא עשה תשובה, ושערי התשובה נראים כסגורים לפניו. בואו נראה את זה מתוך הטקסט. כפי אותה המידה שאדם מכיר את הבנותיו, הבהירות של אור התשובה זורחת על נשמתו. אף על פי שלכאורה עדיין לא זכה לקביעות התשובה בלבבו וברצונו. בן אדם שלנו עוד לא עשה תשובה, הוא גם לא חושב עליה באופן קבוע, ורצון שלו לתקן את החטאים שלו, את הדברים הלא טובים שהוא עשה, הוא לא קבוע, זה לא יושב קבוע בלב שלו. אבל מה שכן יש פה, יש פה מבט בהיר ומפוקח על ההבנות. בן אדם יודע שהוא חטא. זאת אומרת, זה שלב שהוא טרום תשובה, להכיר בעוון. ואז מה רב אומר לנו? כבר במצב הזה, זה קצת דומה לפרק איפה שלמדנו על הרהורי תשובה. זה קצת דומה. בן אדם עוד לא עשה כלום, יכול להיות שהוא אפילו עוד לא החליט לעשות תשובה באופן מעשי, באופן נחרץ וסופי, אבל הוא מכיר בעוונות שלו, וזה שזה לא טוב. זה כרגע מצבו. מכל מקום הרי אורה חופפת ומרחפת עליו. אז כבר אור התשובה שולחת עליו את הקרנב, את הקרניה, עד כדי כך, וכבר היא פועלת לברות אותו בריאה חדשה. זאת אומרת, הצד הקטן והבלתי מספיק שבן אדם עשה, בזה שהוא הכיר את עוונותיו, זה כבר הוא מעורר כוחות כל כך אדירים במציאות ובעולם, שאור התשובה זורח לך בחוזקה כזאת, שיש בכוחה להפוך אותו לאדם חדש. נפלא ומפליא, לא היינו מצפים לדבר הזה. ואפילו אותם הדברים המעכבים את התשובה, כפי אותה מידה שאדם מכיר אותם, ואינו מעלים את עיניו במציאותם, נעשה עיכוב שלהם פחות מכוחו, ורסיותו מתקטן. וגם אם בן אדם הזה שמכיר את עוונותיו, הוא במצב נחות ביותר לגבי התשובה. הוא שיחק עם התשובה. אמר, אך
הכתב והשוב, הכתיר רבים, עשה כל מיני דברים חמורים ביותר, שכתוב במשנה עליהם, על הדברים האלה מעכבים את התשובה. אז עכשיו נתחיל לדון על הדברים ומעכבים את התשובה, אז מה קורה? במקרה כזה, רב לא מבטיח שום תרופת פלא. הדברים המעכבים את התשובה נמצאים במקומם ולא זזו לאף מקום, לשום מקום. אלה מהי? הם עדיין מעכבים את התשובה, אבל הם לא מונים את התשובה. ואם עד עכשיו באופן מהותי, אמיתי, הם היו יכול להיות אפילו יותר מכוחו של בן אדם הזה, דיינו, לא היה בכוחו לעבור אותם, זה היה חסם בלתי עביר מבחינתו, עכשיו שהוא עשה צד ראשון, דיינו, הכיר בחומרת העוון, והוא הכיר בעוונות שהוא עשה שלא עושים אותם, גם, הוא גם הכיר בעוונות שבעבורם מעכבים את התשובה, אז אותו חסם נהיה קטן יותר. קטן יותר מכוחו. עכשיו אדם החדש הזה, שכל מה שהוא עשה זה רק להכיר בעוונותיו, אפילו אם יש בהמתחתו הדברים חמורים ביותר של דברים שמעכבים את התשובה, אבל פי כן, במקרה כזה, העיכובים האלה הם עכשיו הופכים להיות לקטנים מכוחו של אותו אדם. כפי אותה המידה שאדם מכיר אותה, ואינו מעלים את עיניו ומציאותה, נעשה עיכוב שלהם פחות מכוחו, וארסיותו מתקטנת. דברים ארסיים שהוא מקבל בתור פרס על החטאים שהוא עשה שבעקבותם מעכבים את התשובה שלו, הארס שלהם נהיה פחות ארסי. הארס מתמתן. ומתוך כך, אור התשובה מתחיל להיות זורח עליו, וקדושת השמחה העליונה כבר מתלבשת בעצמיות נשמתו. ושערים סגורים הולכים ונפתחים לפניו. זאת אומרת, קורה משהו אמיתי במציאות. מה קורה? אור התשובה מתחיל להיות זורח עליו. הוא מקבל משהו איכותי, משהו גדול, וקדושת שמחה עליונה כבר מתלבשת בעצמיות נשמתו. אני מפרש, מה שקורה זה לא קורה ברובד ההכרתי, זה קורה ברובד שלא נוגע להכרה, אבל כן נוגע לעצמיות של בן אדם. זאת אומרת, הנשמה שלו כבר מרגשת את קדושת שמחה העליונה. בן אדם יכול להיות במצב כזה, באופן גלוי הוא מרגיש הרגשת זיפת. הרגשה מאוד לא טובה, אבל הנשמה שלו היא כבר שמחה. ויכול להיות משהו מהשמחה הזאת, יכול כבר לחדור לאותו בן אדם. ומתוך כך אור התשובה מתחיל להיות זורח עליו, וקדושת השמחה העליונה כבר מתלבשת בעצמיות נשמתו. זה משהו גבוה, זה לא נראה לי שזה חודר כבר להכרה של בן אדם. ושערים סגורים הולכים ונפתחים לפניו. איזה שערים סגורים? זה שער התשובה. זאת אומרת, הדימוי שלנו, כמו שהתחלנו את השיעור, שבן אדם עומד לפני
שערים סגורים של התשובה. ומצב הזה הוא אמיתי. בן אדם הזה הצליח לעשות חטאים שבעבורם יקים את התשובה. עושים לו, הוא רוצה לעשות את התשובה, הוא עוד לא התחיל לעשות את התשובה, הוא עוד לא עושה את התשובה. הוא עשה צעד ראשון, הכרחי לתשובה, שהוא להכיר את החטא. אבל עוד פעם, הוא לא נכנס בעולמו של התשובה, השערים סגורים. אבל בגלל הצד שהוא עשה קדימה, בגלל שהוא הכיר בחומרת החטאים שהוא עשה, כולל החטאים שבעקבותם מעכבים את התשובה, השערים סגורים ונפתחים. והוא זוכה שהוא עכשיו יכול לעשות את התשובה. ושערים סגורים הולכים ונפתחים לפניו, וסוף כל סוף יבוא למידה עליונה כזו, שכל האדורים יתיישרו. איזה אדורים צריך ליישר? הוא בנה עכשיו לפניו מכשולים בידיו. הוא עשה חטאים שמעכבים את התשובה. אבל מאור הצד הראשון, ולכאורה היינו אומרים בלתי מספיק בעליל שלו לגמרי, הצד של הכרת העוונות, כבר הוא יכול להגיע, הוא עלול להגיע, הוא אמור להגיע, למידה עליונה, שכל העיכובים האלה שהוא בנה לעצמו, הם מתיישרים, הם נעלמים, הם מוסרים. שכל האדורים התיישרו. כל גיא ינסה וכל הר וגבעה ישפעלו, והיה העקב למישור ורחצים לבקעה. רב מפרש את הפסוק, אם אני לא טועה, זה בעצם מהציור של אחרית הימים, למצב הנפשי של בן אדם, שבנה לעצמו הרים וחפר לעצמו בקעות לדרך של עצמו לתשובה. וכל זה מתיישר. בגלל מה זה מתיישר? עקב הצד הראשון, האמיץ והאמיתי, שבן אדם עשה. הוא הכיר בעוונות. הסעיף הזה וגם סעיף הבא הם מטפלים באותם הדברים החשובים שאנחנו מפחדים מהם כל כך, שכתוב עליהם במשנה הדברים החמורים שמעכבים את התשובה. ואז רב, מה הוא אומר לנו, אם נגיד את זה במילים קצרות, אם אתה עושה צעד קדימה, הדברים קודם כל, הדברים הם לא נעלמים. הם לא נעלמים. הדברים המעכבים את התשובה הם נשארים. אבל הם מקבלים פרופורציה כזאת שכבר יש בכוחך לעבור אותה. מה שלא היה באמת לפני. אני אעצור פה. ואני אעביר את השרביט בחזרה לכם, אם יש לכם הערות או תוספות, מה שאתם רוצים להגיד על הסעיף שלמדנו, עד שאנחנו נעבור לסעיף הבא באותו נושא. ליאו, גבריאל. все хорошо. אפשר להמשיך. אפשר להמשיך. לא חרשו. בוא נמשיך. אז אנחנו הגענו בפרק תתוו לסעיף ח', סעיף 8. אנחנו מתחילים לדבר עוד פעם על הדברים הלא נחמדים בתשובה. בואו נחזור לתשובה.
כשאדם שב בתשובה, ואיננו מניח את תשובתו, אף על פי שיש בידו דברים המעכבים את התשובה, שנדמה לו שאינו יכול לשוב אליהם, ומכל מקום הוא אוחז ברעיון התשובה. סוף סוף יבוא גם כן לשוב מאותם הדברים המעכבים את התשובה. אדם שב בתשובה במצב אנוש. במצב אנוש. כשאדם שב בתשובה ואינו מניח את תשובה, או איך אומרים, בשיניים, הוא תופס את התשובה, אבל פי שלפי אמונתו אין לו סיכוי. אין לו שום סיכוי. מה הוא למד? הוא למד שיש דברים שמעכבים את התשובה. והוא יודע שיש דברים כאלה אצלו ביד. מה זה מעכבים? לא נותנים. והוא תופס את התשובה בשיניים, אף על פי שהוא יודע שלא יעזור לו. כשאדם שב בתשובה ולא מניח את תשובתו, אף על פי שיש בידו דברים המעכבים את התשובה, שנדמה לו שאינו יכול לשוב אליהם, זה טעות. באמת הוא כן יכול לשוב אליהם. אבל הוא חושב ומאמין שהוא לא יכול, בגלל מה שכתוב במשנה, שיש דברים המעכבים, אז בעצם הוא לא יכול לשוב על הדברים האלה. אבל ככה, הוא תופס את השינה, את התשובה, בנו, בזמן הנתון שהוא נמצא, הוא לא יכול לחזור בהם בתשובה. עצם העקשנות שלו מביאה אותו למצב שהוא יוכל לחזור בתשובה. זה הכנת הכלי שלו לחזרה בתשובה. נכון. ההרגשה שלו היא הרגשה אמיתית. היא לא הרגשה בכאילו, היא הרגשה אמיתית. כדי שהוא יוכל... כדי שהוא יוכל להצליח במשימה שלו, הוא בעצם צריך להתעקש, זה חלק מההכנה שלו. לתשובה. אני, רברי, אני מסכים איתך לגמרי. זה הרגשה אמיתית, במצב שלו אמיתי שלו יכול, אבל על ידי זה שהוא מחזיק בתשובה, הוא לא רק מכשיר את עצמו לתשובה, הוא זוכה, הוא מזכה לעולם, בדברים הרבה יותר גבוהים, ואנחנו תכף נגיע אליהם. שנדמה לו שאינו יכול לשוב אליהם, ומכל מקום הוא אוחז ברעיון התשובה, סוף סוף יבוא גם כן לשוב מאותם הדברים, מעכבים את התשובה. אומרת, יהיה לו כן עזרה מן השמיים. הוא כן הגיע למידה הזאת, שהוא יוכל לשוב בתשובה, על הדברים שבהתחלה הוא חשב שהוא לא יכול, שאין לו כוחות. ולכאורה יש לו משפן כתבה, זה גם מה שאמרו חזל במשנה. ואז תהיה אורת התשובה למפרע גדולה מאוד, ותהיה מהמינים הנבחרים של התשובה. ואז הוא יעשה את התשובה. כאשר הוא יעשה, הוא יוכל לעשות את התשובה, וזאת תהיה תשובה מהסוג המיוחד מאוד. שאין הרבה כמו. הוא הצליח לעשות תשובה מיוחדת, יש לו כוח מיוחד. ואז תיאורת התשובה למפרע גדולה מאוד. אחרי שהוא עשה, היא תוכל לתת קרן אור אחורה מאוד מאוד גדול, ומתוך יציאתה מן המצר,
מתוך עיכובים הגדולים, תפעל בכוח, אז וחזק מאוד. הפעולה של אותה תשובה תהיה מיוחדת. זה תהיה כמו פקק שמוצאים אותו משמפניה וזה מתפרץ. בואו נראה מה זה ייתן. החותרים את המחתרת לקבל את התשובתם של בעלי התשובה שאינם רואים להתקבל. כמנשה וחבריו. אני אזכיר פה את המדרש. שנספר שמנשה הרשע, מלך ישראל, גם עשה תשובה. אבל הוא עשה תשובה מהסוג הבזוי ביותר. הוא עשה תשובה כזאת שלא הייתה ראויה שהקדוש ברוך הוא יקבל אותה. מה אומר מדרש? הקדוש ברוך הוא חפר מחתרת, חפר מחילה מתחת לכיסא הכבוד שלו כדי לקבל את התשובה. איך אנחנו לומדים את המדרש הזה? הקדוש ברוך הוא עשה איזשהו, אמר איזשהו מילת קסם, לקח את חפירה וחפר, מה אכפת לו? הוא יכול לעשות הכל, נכון? אז רב מסביר לנו שלא. הוא משתמש בעת חפירה מיוחד. מה זה עת חפירה מיוחד? כדי שיהיה כוח לקבל תשובה של אלה שלא ראוי לקבל את התשובה שלהם, אנחנו צריכים להשתמש בתשובה של אלה שלא היו יכולים לעשות תשובה ואף על פי כן עשו אותה. אנחנו מפגישים פה את הקצוות. מישהו שעשה תשובה אף על פי שבאופן עקרוני וגלוי לא היה לו כוח לעשות את התשובה, לא היה לו יכולת, והוא התאמץ ועלה למידותיו ועל כוחותיו, וכן עשה את התשובה. בכוח זה, הקדוש ברוך הוא משתמש כדי לקבל את התשובה של אלה, שלא היה ראוי לקבל את התשובה. בואו נראה את זה שוב מהטקסט. להקדוש ברוך הוא יש את חפירה מיוחד. ומתוך יציאתה מהמיצה, מתוך העיכובים הגדולים, תפעל בכוח עז וחזק מאוד, ותהיה מהמינים הנבחרים של התשובה. זה סוג התשובה הכי עליון. החותרים את המחתרת לקבל תשובתם של בעלי התשובה שאינם רואים להתקבל, של תשובות בזויות ושמין ראוי לא לקבל אותם. הקדוש ברוך הוא מקבל אותם. איך הוא מקבל אותם? סתם, הוא מעביר, הוא יכול. לא, לא סתם. אין סתם הם אצלם. משתמש בכוח גדול של תשובת אלה שיתנו לעצמם. כמנשה וחבריו. וכשם שמקבלים שבמקום שבעלי תשובה עומדים, שמן צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כן במקום שבעלי תשובה ששבו, אף על פי שבידם הדברים מעכבים את התשובה, עומדים, אין בעלי תשובה פשוטים יכולים לעמוד שם. שהם נחשבים לגבי אותם בעלי התשובה שבאו לשוב, ובידם הדברים מעכבים את התשובה, כמו הצדיקים גמורים לגבי בעלי התשובה. פה ניגע מוקדים דברים גדולים. יש מאמר חז"ל שאומר שבמקום איפה שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. יש איזשהו מבט שאומר ש... מי שחטא טען טעם חטא, ואף על פי כן מצא בעצמו כוחות ושב, באיזשהו מובן הוא גבוה יותר מבחינה רוחנית, מבן אדם שאף פעם בחייו לא טעה ולא חטא. אז יש לנו שתי קומות. יש צדיקים גמורים. יש צדיקים גמורים שלא חטאו. הם יושבים בקומה ראשונה.
ויש רשעים שחזרו בתשובה. הם יושבים גבוה יותר, הם יושבים בקומה שנייה. ואז רב מלמד אותנו שיש גם קומה שלישית. יש בעלי תשובה ששבו בתשובה, אף על פי שבידם הדברים עקבים את התשובה, שקשה להם מאוד מאוד לחזור בתשובה, ואף על פי כן הם שבו, לעומתם, בעלי תשובה רגילים, זה כמו צדיקים רגילים לגבי הבעלי תשובה האמיתים. הם תופסים עוד קומה אחת גבוה יותר. הם בשתי קומות גבוהים מהצדיקים, ובקומה אחת מהבעלי תשובה הרגילים. זאת אומרת, בן אדם שעשה תשובה, אבל פי שכמעט ולא היה יכול, הוא מגיע למדרגות הרבה יותר גבוהות, בעיני הקדוש ברוך הוא לפחות. ומן הסתם גם בעולם הזה, גם. וכמו שהדין נוהג בתשובה, כן נוהג בתפילה. עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר, אבל אנחנו עושים הגבלה. ישנם דברים המעכבים את התפילה. ומי שנדמה לו שכל אלה בידו, ומכל מקום הוא אוחז בחזקה ביצור התפילה, והוא קורא לשם בכל עת, סופו שיסורו ממנו כל הדברים המעכבים. כמו שלמדנו עכשיו על ה... בן אדם שיש בידו דברים מעכבים את התשובה, יש בן אדם שיש בידו דברים מעכבים את התפילה. ואם בכל זאת, אף על פי אותם דברים, הוא מצליח להתפלל, איך הוא רואה את עצמו? נמוך, אני לא בסדר, יש בידי, אני לא מצליח להתרכז, קשה לי להתרכז, אני לא יכול להתפלל כמו בן אדם, אני מתאמץ, אבל איך תפילה שלי נראית? לא באמת. בעיני הקדוש ברוך הוא, ומכל מקום הוא אוחז בחוזקה בשעות התפילה, והוא קורא להשם בכל עת, סופו שיסורו ממנו כל הדברים המעכבים. כמו מי? בעל תשובה. כשיש בידו דברים המעכבים, אם הוא לא מרפא מהתשובה, הדברים האלה בהתחלה הם יהיו מתחת לכוחותיו, ובסוף הם יוסרו לגמרי. ואז אור התפילה הבא מתוך הדברים מעכבים, הולכו למישרים בחיל גדול, בחיל גדול, בגבורה של מעלה, ומפלש נתיבות להמון תפילות נידחות של עצמו ושל כל העולם כולו, ומתקיים בו דווקא מן המצר קראתי יא אני במרחב יא, השם לי לא יראה, מה יעשה לאדם? השם לי בעוזרי, ואני אראה בשונאי. יש תפילות, גם שלא ראויות להתקבל, של אותו אדם עצמו, ושל כולם כולו, שלא יתקבל, לא יתפלל כמו שצריך, ויתפלל בחיפזון, ויתפלל שלא יתפלל. אם התפללת, אף על פי שבידך היו דברים מעכבים את התפילה, כל מיני מחשבות טורדניות או מה לא, לא רק שאתה עולה על אלה שמתפללים בכוונה, אבל שום דבר לא מפריע להם, זה גם מזכה להתקבל על, לכל התפילות הגרועות, גם של עצמנו וגם של כל עולם כולו. איזה זכות גדולה. ומי שנדמה לו שכל אלה וכמו שהדין נוהג בתשובה כן נוהג בתפילה, ישנה דברים מעכבים את התפילה, ומי שנדמה לו שכל אלה בידו מכל מקום הוא אוחז בחוזקה בתשובה התפילה, והוא גורר שם בכל עת, סופו שיסורו ממנו כל הדברים מעכבים. ואז אור התפילה הבא מתוך הדברים המעכבים הולכו למישרים בחיל גדול, בגבורה של מעלה, ומפלש נתיבות להמון תפילות נידחות של עצמו ושל כל עולם כולו, ומתקיים
בו דווקא מן המצר קראתי, יא אני במרחב יא, השם אלוהי רע, מה יעשה לאדם, השם אלוהי עוזרי ואני אראה את אסוני. ואדם יהיה מאושר, הוא יזכה גם לתפילות של עצמו, שלא ראויות להתקבל, גם לתפילות של כל עולם שלא ראויות להתקבל, שהם יתקבלו. מה צריך בשביל זה? תפילות שאי אפשר להתפלל אותן, כי יש דברים מעכבים, ואף על פי כן אנחנו מתפללים, וזה... ולא רק שתפילות האלה מתקבלות, הן גם מזכות תפילות אחרות. עכשיו, אני רציתי... אני רציתי ללמד עוד קטע מהספר אחר, אני חושב שלא למדנו אותו. זה נקרא רוח האמוני והצילי מהספר של אורות התשובה חלק ב'. אם אתם מסכימים, אנחנו נלמד. אם אתם אין כוח, אז לא נלמד. מה אתם אומרים? נלמד, אבל איך אמרת? אורות התשובה חלק ב'? אורות הקודש, סליחה. אורות הקודש, עכשיו הבנתי. אורות הקודש וטקסט אני לא מצאתי. זאת אומרת, הוא נמצא באינטרנט, אבל אני לא מצאתי אותו עכשיו. תצטרכו לסמוך על מה שאני אקריא. אנחנו נדבר עכשיו על מעשה גומלין בין פשוטי העם לתלמידי חכמים. בין פשוטי העם לתלמידי חכמים. ותגידו לי אתם על מה רב מדבר. רגע, שנייה, מי שרוצה להעיר משהו על הסף שסיימנו עכשיו, על בעלי תשובה, שתשובתם לא ראויה להתקבל, לעומת בעלי תשובה שלא יכולים לעשות תשובה, ואף על פי כן עושים אותה, וכן הלאה, וגם על בעלי תפילה, כאלה ואחרים, מי שרוצה להוסיף משהו. אז בואו נעבור לדבר הבא. האינטליגנציה חושבת שיכולה להיפרד מן ההמון, שאז תהיה יותר בריאה ברוחה, יותר אצילה במחשבתה. אני אעצור פה. מה אתם אומרים? קיימת מחשבה כזאת אצל האנשים מיוחדים, שאין להם בעצם, לא ראוי להם להיות בחברתם של פשוטי העם. נתן, אתה יכול לחזור על המשפטים האחרונים, אני לא שמעתי בכלל. האינטליגנציה חושבת שיכולה לי להיפרד מעל ההמון. שאז תהיה יותר בריאה ברוחה, יותר אצולה במחשבתה. אני שואל אם קיימת המחשבה הזאת באמת. ואני שואל אם זו מחשבה נכונה. אנשים מלומדים, מה יש להם עם אנשים פשוטים? גסים אפילו. מה שאני מרגיש מהחיים, המחשבה הזאת קיימת. אנשים אצילים, מלומדים, באמת רוצים להיפרד מהעם, מהמון העם, הגס, אגב. על מי מדובר? על איזה אינטליגנציה? אינטליגנציה של חול או אינטליגנציה של קודש? חול. חול. לכן רק משתמש במילה אינטליגנציה. טוב. יש עוד דעות. כי אם זה אינטליגנציה של קודש, אם היא באמת ברמה, היא תרצה להעלות את החול. לא לעזוב אותו. יש מושג של לקרב את הרחוקים, מה שלא קיים באינטליגנציה החומרית. טוב. בוא נתקדם, בוא נראה למה הרב מתכוון, בדרך כלל הוא מפרש את עצמו.
אבל בוא נשים פה סימן שאלה. על איזה אינטליגנציה אנחנו מדברים, אבל התנועה הנפשית הזאת היא מוכרת לנו. זוהי טעות יסודית, טעות שאינה מכרת את הצד הבריא שיש בהכרות הטבעיות, בהרגשות הטבעיות, בחושים הטבעיים שלא נתקנו, אבל גם לא נתקלקלו על ידי שום השפעה קולטורית, דיינו תרבותית. זאת אומרת, אצל המון הפשוט, הם לא התקלקלו על ידי תרבות. אמנם הם לא נתקנו על ידי תרבות, אבל הם גם לא נתקלקלו על ידי תרבות, ומה שיש להם, יש להם באופן טבעי. יש להם באופן טבעי חושים טבעיים, הרגשות טבעיות, הכרות טבעיות, פשוטות, מה שנקרא שכל ישר, טבעי. טוב, נו, הצד הבריא של היושר מצוי באנשים גסים יותר ויותר ממה שהוא מצוי במלומדים ומוסרים בעלי מחשבה. אני כל הזמן, כוכבית שלנו, איזה אינטליגנציה אנחנו מדברים? האם זה של חול או של חודש? פה זה כבר, לעניות דעתי, מתחיל להיות כבר ספק. כי אנחנו עכשיו מתחילים לדבר על היושר. עכשיו, זאת אומרת, הדרישה ליושר הפשוטה ולא מפולפלת ולא מלומדת היא הרבה יותר חזקה אצל אנשים פשוטים. יותר מובהקים הם המלומדים בדברים הפרטיים של המוסר, בחוקיו ודקדוקיו, אבל עצם הרגשתו זאת היא מצויה באנשים בריאים טבעיים, שהם הם המון, עם הארץ. המון, עם הארץ. אז איזה אינטליגנציה אנחנו מדברים על ההתחלה? חול או קודש? ואנחנו התחלנו עכשיו לדבר על ההבחנות מוסריות. מה לאינטליגנציה של חול להבחנות מוסריות? יש לנו רובד של הנהגה, של אינטליגנציה, של אנשים גבוהים, מלומדים שרוצים להיפרד מהאומון העם. העם קורא להם כבר עם הארץ. עם הארץ זה ביטוי תלמודי ליהודי לא מלומד, שלא לומד תורה, אבל יהודי לכל דבר בין. ואז, הרגשה פשוטה באופן כללי, הרבה יותר חזקה וחריפה, היא דווקא של אנשים פשוטים. הרגשת היושר, הרגשת היושרה, פשוטה, היא הרבה יותר חזקה אצל בעלי נטיות טבעיות, אצל המארץ. אמנם, יותר מובהקים הם מלומדים בדברים הפרטיים של המוסר. אם צריך להבין משהו באופן מסוים, הדברים מלומדים יודעים יותר בקלות יותר. אבל בדברים גסים יותר, הרגשת הלב הלא מפולפלת, הפשוטה, היא הרבה יותר עוצמתית וחודרת וחדה. ולאו דווקא בהרגשת המוסר השורשית, עולה המון על אנשי הסגולה. האינטליגנציה עכשיו נקראת אנשי סגולה. נראה לי ביטוי יותר עדין מדי לאינטליגנציה חול, לפרופסור. גם בהרגשת האמונה, הגדלות האלוהית, היופי, החושיות, הכל אשר לחיים בדרך ישרה, בלתי מסוננת על ידי הצינורות המלאים סכר אגמי נפש של דעת והחוכמה, הוא יותר בריא וטהור בהמון. כל מה שקשור לחיים אמיתיים, לעוצמות החיים, בדרך חיים ישרה, ומה שקשור ליופי,
כמו שקשור לדואלית. עכשיו אפשר כבר לדבר, להגיד בשפה ברורה ומלאה. הצד השני, האינטליגנציה, זה אינטליגנציה הרבנית. זה אנשי קודש, זה לא אנשי חול. שמלובדים ומפולפלים בתלמוד, אבל הם מתנתקים במידת מה מהחיים. מהיופי. זה פחות מדבר עליהם. להתפעל מנוף, בן אדם פשוט יכול. תלמיד חכם, הוא התפעל מהסברה איפה. נוף, לא ישים לב עליו. אבל רב אומר מה? זה פספוס. זה פספוס. אנחנו לא נציע לרבנים בשביל זה להפוך לעם הארץ. בואו נראה מה רב יציע לעשות. אבל הכל אשר לחיים בדרך ישרה, בלתי מסוננת על ידי הצונרות המלאים שחר אגמי נפש של הדת והחוכמה, הוא יותר בריא וטהור בהמון. זאת אומרת, בלימוד חוכמה, גם חוכמת קודש, יש חסרונות שהם ניתוק מהחיים, מעוצמות החיים, וזה פספוס. אמנם, לא יוכל להמון לשמור בעצמו את עצמו, את עצומו וטהרתו, עיצומו וטהרתו, איננו יכול לקשר יפה את המושגה, גם איננו יודע איך לעמוד בקשרי מלחמה, כעת אשר הקרות והרגשות מתנגדות וסותרות זו את זו, נלחמות בנפשו מבפנים או בעולם מבחוץ, כאשר כן צריך פלפול. כאשר ערך אחד מתנגד בערך השני, כאשר דברים הם מורכבים, העם הארץ אין כוחו. הוא צריך בשביל זה תלמיד חכם, שיעזור לו להכריע בהלכה, מותר או אסור. אומרת, העם הארץ זה לא האידיאל שלנו, זה לא החסידות שמעלה את העם הארץ גבוה, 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 וזרוק את התלמיד חכם, הוא לא יותר גבוה, לא. רב בוחן בכל אחד מהניגודים האלה, תלמידי חכמים מול עמי הארצות, את היתרון והיופי שלו. ואז, אני כבר מקדים את המאוחר, הזדקקות של ציבור אחד לשני. לא רק עמי הארצות זקוקים לתלמידי חכמים, גם תלמידי חכמים זקוקים לעמי הארצות כדי ליישר אותם. את התלמידי חכמים. תלמידי חכמים מיישרים את עמי הארץ, ואת עמי הארץ מיישרים את תלמידי חכמים. אמנם, לא יוכל המון לשמור בעצמו את עצומו וטהרתו, עצומו וטהרתו, איננו יכול לקשר יפה את מושגיו. איך זה, ביחד עם זה, הוא לא מכיר חכמה ופלפול. הוא לא יודע איך דברים מתקשרים אחד עם השני. כל התחושות הוא תחושות בטר. גם איננו יודע איך לעמוד בקשרי מלחמה. כשמצבים קשים, מה לעשות? בעת אשר הכרות והרגשות מתנגדות וסותרות זו את זו. אני מרגיש ככה, אבל ראש אומר אחרת. ראש אומר ככה, אבל הרגשה אחרת. מה עושים? ראש אומר ככה וככה. הרגשה אחת אומרת ככה, השנייה אומרת הפוך. איך להכריע? פה הוא לא יכול. פה הוא מזדקק לחכמים. מתנגדות וסותרות זו את זו. נלחמות בנפשו מבפנים או בולה מבחוץ. יש דברים שהוא מתלבד עליהם מבפנים, ויש דברים שחיים לא נותנים לו. הכרעות מסובכות ערכיות. הוא לא יודע איך נכון לחתוך, להכריע. לזה צריך הוא לעזרת גדולי התושייה המישרים לפניו את נציבות עולמו. פה כוחה של תלמידי חכמים היא יפה. אבל כשם שמשפיעים עליו עצה ותושייה, כך הוא משפיע עליהם חיים בריאים. אמרנו תלמידי חכמים מנותקים במידת מה מהחיים, וזה לא טוב מבחינה מוסרית, זה פספוס.
אז תלמידי חכמים משפיעים חוכמה לעמי הארץ, ועמי הארץ משפיעים חיים לתלמידי חכמים. והצד המשותף שאצלי הרוח עם ההמון הוא הכוח המקיים את שני הצדדים על מעמדם היפה, ומשמרם מכל ריקבון והתנבנות מוסרית וחומרית. דהיינו, אם החלום של תלמידי חכמים חס ושלום מתגשם, זה יביא עליהם ריקבון מוסרי. ובצד שני, זה הביא ריקבון מוסרי גם על עמי הארצות. אבל זה לא חד צדדי הקשר הזה. לא שתלמידי חכמים ימיתו אסון על עמי הארץ, הם ימיתו אסון גם על עצמם. כי הסברה הישרה, ההרגשה הבריאה, היא חסרה להם. הנבואה, הבא מהצינור האלוהי, בדווקא לשם מטרה זו, של איחוד הרוח האמוני עם הרוח האצילי, המיוחד ליחידי סגולה. הביטויים האמוניים מתלכדים בה במחשבה האידיאלית של עשירי רוח. האמונה זה מצב נפשי מיוחד שאנחנו לא מכירים אותו היום. שכדי לאחד כאחד שתי הקצוות האלה, מצד אחד של חוכמה של תלמידי חכמים, ומצד שני חיבור לחיים בריאים של עם הארץ. מאיפה אנחנו רואים את זה? לפעמים שפת הנבואה זה שפה כמעט גסה ועממית, עכשיו תחת עמוס, חלק מהנביאים, מדברים בשפה בוטה כמעט. אז זה חיבור לאותו הפן האמרצי. ומצד שני הם תופסים את האידיאל העליון האפשרי, ומקשרים אותם ביחד. הנבואה הבא מהצינור האלוהי, זה הכוח האלוהי, לקשר גם את זה וגם את זה ביחד. אבל לא בתור אני אפוטרופוס עליך, מה טוב בך ומה אתה זקוק. ואתה, מה טוב בך, מה אתה יכול לתרום, ומה אתה זקוק מצד שני. זה הצינור האלוהי, שמביא דרך צינור הנבואה. הנבואה הבא מהצינור האלוהי, בדווקא לשם מטרה זו, של האיחוד הרוח האמוני עם הרוח העצבי. זה שתי רוחות, ולכל אחד מהם יש יתרון, אבל גם חיסרון. וכל אחד מהם זקוק לחברו. המיוחד ליחידי סגולה. הרוח העצבי הוא מיוחד לעצבי סגולה. המון הוא המון, כשמו כן, יש הרבה אנשים פשוטים. יש מעט רבנים, הוגי דעות. אף על פי שם יחידי סגולה, ורצונם הציבי להתנתק מהעמך הפשוט והגז, אבל אומר, לא, יש פה תלות הדדית, ותלות הדדית בריאה וטובה. הביטויים עכשיו, מאיפה רב לוקח את כל זה? הביטויים ההמוניים בנבואה, זה אני מוסיף, מתלכדים בה בנבואה עם המחשבה האידיאלית של עשירי הרוח. איפה זה נפגש ביחד? בתופעה של ביטויים המוניים, והם ביחד עם המחשבה העליונה. זה הצינור, וזה היחסי גומלין של פשוטי העם ועם האצילים. והאינטליגנציה, האצילים, כמו שאנחנו רואים, באופן מפורש מהסוף, זה התלמידי החכמים. זה אינטליגנציה של קודש. אם יש לי מישהו איזשהו הערות על החומר הנלמד, אני אשמח לשמוע לפני הסיום.
טוב, אז אני שמח שאנחנו איזשהו הגזרנו את השיעורנו, ואני מקווה כל עוד שאנחנו נהיה פה בבידוד, אנחנו נוכל להמשיך את השיעורים בצורה כזאת או אחרת. תודה רבה לכל המשתתפים, ערב טוב ושלום. יישר כוח, רב נתן. תודה. שקיעה עכשיו, לא לשכוח ממך. אני התפללתי לפני, זה בסדר. אז אני מזדרז. יאללה. יאללה, סברה. נתראות.